שלום לכולם, אנחנו חושבים הרבה פעמים על הבוקר שלנו. על הקימה, הרחצה, הלבוש, בתור משהו כזה אוטומטי כמעט. נכון, פעולות שאנחנו עושים בלי הרבה מחשבה. בדיוק. אבל מה אם? מה אם נגיד שכל פעולה כזו, אפילו הכי קטנה, יכולה להיות רגע ממש משמעותי, רגע של תודעה. זה בדיוק הרעיון שעולה מהמקור שאנחנו נצלול אליו היום. אנחנו מסתכלים על החלקים הראשונים של השולחן ערוך הרב, ספר הלכה ממש יסודי שחיבר האדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מיליאדי. אוקיי. והמטרה היא כזה, לנסות להבין משם עקרונות. איך לחיות עם יותר מודעות עצמית, אולי יותר רוחניות, ממש מהרגע הראשון של היום. יפה. אז יאללה, בוא נתחיל. הפתיחה שמי, וואו, היא ממש חזקה. התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו. זה לא סתם לקום. בהחלט לא. זו ממש קליעה להתגברות. כן. להילחם קצת ביצר, בעצלות הזאת של הבוקר. כן. ולפני כל דבר כמעט, עוד לפני ששותפים פנים, יש את ההנחיה הזאת לומר מודה אני. מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי בחמלה. הכרת תודעה מיידית. בדיוק, תודה החיים, על זה שהנשמה חזרה, ושימי לב, זה מעניין, אין פה שמות קדושים. נכון. ולכן אפשר להגיד את זה עוד לפני הנטילה, לפני התארה הפיזית. התודעה קודמת לפעולה. זה קטע ההקדמה הזאת של התודעה, והוא גם מזכיר שם, המקור, את המודעות הזאת שמלוא כל הארץ כבודו. איך זה אמור להשפיע עלינו, כאילו, בפועל? גם כשאנחנו לבד בחדר. זאת נקודה ממש חשובה. התחושה הזאת שהקדוש ברוך הוא נוכח תמיד, היא אמורה להיות כמו מצפן, פנימי כזה. מבין? המודעות הזאת שהוא רואה הכל, גם בחדרי חדרים, זה מה שאמור לעצב את ההתנהגות שלנו. לעורר יראה כזאת, טבעית, לא פחד משתק, כן? יותר יראה של כבוד. ואם לא מרגישים את זה מספיק? אז הדרך היא התבוננות. לחשוב על גדלות הבורא. אולי תשובה על דברים שמרחיקים אותנו מהתחושה הזאת. אוקיי, אז אחרי ההתכווננות הזאת, התודעה, מגיעה הפעולה הפיזית הראשונה, נטילת ידיים של שחרית. למה בעצם? זה רק היגיינה? אז זהו, שזה הרבה יותר מזה. יש שתי סיבות עיקריות במקורות. אחת, שבבוקר האדם הוא כמו בריאה חדשה, התחלה חדשה, והנטילה היא חלק מההכנה הזאת. התחדשות כזאת. כן, והסיבה השנייה מדברת על רוח רעה, איזושהי, לא יודעת, אנרגיה רוחנית פחות חיובית, שאולי נאחזזת בידיים בזמן השינה, והנטילה מסירה אותה, מטהרת. גם התחדשות וגם הסרה של משהו שלילי. מעניין. ואיך עושים את זה? אני זוכר משהו עם 3 פעמים, כלי. נכון, הפרטים חשובים. נוטלים מכלי שלם 3 פעמים לסירוגין על כל יד. ויש עניין להשתמש בכמות מים מסוימת, רביעית הלג, זה בערך 86 מיליליטר, כדי שהתארה תהיה מלאה. ואז מברכים על נטילת ידיים. ויש מקרים מיוחדים, נכון? אם מישהו היה ער כל הלילה, או אם אין מים. נכון מאוד. מי שהיה ער נוטל בלי ברכה, כי העניין של בריאה חדשה הוא פחות חזק אצלו באותו בוקר. ואם אין מים בכלל, אז מנקים את הידיים איך שאפשר, נגיד עם בג או משהו, ומברכים ברכה אחרת, על נקיות ידיים. העיקר, הכוונה, הפעולה של הניקוי. ויש גם הזרה לא לגעת לפני הנטילה בכל מיני מקומות בגוף? כן, בפתחים של הגוף, עיניים, פה, אף, אוזניים, או במקומות שמכוסים בדרך כלל, בגלל אותה רוח רעה. המודעות הזו לא נעצרת במים, היא ממשיכה גם ללבוש, לתנועה שלנו. בדיוק. הצניעות חשובה גם בבית, אפילו כשמתלבשים לבד. יש המלצה לעשות את זה בצניעה, אולי אפילו מתחת לשמיכה. ויש סדר בלבישה, ימין קודם, שמאל בבגדים ובנעליים. אבל בקשירה של הנעליים זה הפוך, לא? שמאל קודם. נכון, לקשור קודם את נעל שמאל. זה מראה איך גם פעולות קטנות מקבלות משמעות. ומה לגבי ההליכה? גם פה לא ללכת בקומה זקופה מדי, זה יכול לראות כגאווה, לזכור את נוכחות השכינה. כיסוי ראש לגברים גם מוזכר בהקשר הזה. מדהים איך המודעות הזאת צריכה להיות אפילו סליחה על הרונג, בבית הכיסא. כן, כן. יש הנחיות לשמור על ניקיון, להשתמש ביד שמאל לדברים מסוימים, כדי לשמור על יד ימין לדברים שבקדושה.
ויש גם איסור להתאפק יותר מדי, בל תשקצו, לכבד את הגוף, לשמור על הבריאות. אני רואה פה גם דגש על לימוד קצר בבוקר, במיוחד פרשיות הקורבנות. מה הרעיון? בזמן שאין לנו בית מקדש, הלימוד של פרשיות הקרבות נחשב כמו תחליף רוחני כזה להקרבה עצמה. מעניין. וזה מראה איך המחשבה, הלימוד, הכוונה, הם יכולים להיות עבודה רוחנית. ובהקשר הזה, חשוב גם לשים לב למילים בברכות, להבין מה אומרים, נגיד את המשמעות של שמות השונים, אדנות, אלוקים. אפילו רחיצת פנים, ידיים, רגליים, גם זה מקבל פתאום משמעות נוספת. נכון. לעשות את זה לכבוד כונו, לכבוד הבורא. מתוך הבנה שהאדם נברא בצלם אלוקים, הטיפוח העצמי הוא גם כבוד ליצירה האלוקית. אז אם אנחנו מסכמים רגע, מה שעולה מהמקורות האלה, זה שההלכה בעצם רוצה שכל היום שלנו, מהקימה ממש, כן. יהיה רצף אחד כזה, של מודעות, של קדושה, של עבודת בדיוק. אין רגע סתם, אין פעולה ניטרלית. הכל יכול להיות חלק מהקשר הזה עם הבורא. הכל תלוי בכוונה, במודעות שאנחנו מכניסים לזה. וזה משאיר אותנו עם מחשבה כזאת לסיום. איך באמת ההסתכלות הזו על הפעולות הכי פשוטות, לקום, לרחוץ פנים, להתלבש, ללכת, איך ההסתכלות הזאת, דרך העדשה של מודעות רוחנית, יכולה לשנות לנו את כל חוויית היום? להפוך אותה למשהו הרבה יותר עשיר אולי.